פרשת השבוע היא פרשת עקב, הפרשה השלישית בספר דברים. בפרשה הזאת יש איזה עניין אחד שחשבתי שחשוב ללמוד אותו קצת יותר לעומק. זה נושא פרקטי, מצווה בתורה, מצווה דאורייתא, מצווה מן התורה, שכמעט כל אחד מקיים אותה לפחות פעם אחת ביום, בין פעם לפעמיים ביום, תלוי, ואני מתכוון לברכת המזון. העניין של הציווי בתורה לברך ברכת המזון נמצא בפרשה שלנו. עכשיו, העניין של פרשת, של ברכת המזון הוא עניין מאוד יסודי, ואנחנו ננסה לראות מה נצליח לחסות מתוכו. קודם כל אולי נצטט את הפסוק או את הפסוקים הרלוונטיים בפרשה, בפרק ח' פסוק ז', כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה. ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות יוצאים בבקעה ובהר. נזכור, משה רבנו הולך להיפרד מעם ישראל, עם ישראל, והוא בסוף המסע של 40 שנה במדבר, מהעבר השני של הירדן. בפרשה הקודמת, פרשת ויתחנן שקראנו בשבת, משה מנסה עוד פעם להתפלל לקדוש ברוך הוא ולשנות את החלטתו שהוא כן ייכנס לארץ, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. ואז משה מדבר איתם עכשיו על הארץ שאליה הקדוש ברוך הוא מכניס את עם ישראל, ומוזכר פה כמו במקומות נוספים בתורה, אבל כאן בצורה מאוד מפורטת. בואו נראה את התיאור, איך הוא מתאר את הארץ. השם אלוקיך, כמו שאמרנו, מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות יוצאים בבקעה ובהר. וכאן יש את הפסוק המפורסם הזה, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, שזה שבעת המינים שהשתבחה בהם ארץ ישראל. בהמשך כתוב, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחצוב נחושת. ואחרי התיאור הזה כתוב כך, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. זה הפסוק שבעצם בו נמצא הציווי לברך ברכת המזון. עוד פעם, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. שני דברים שכדאי לשים לב פה. אחד, זה שלא כל אכילה, אנחנו נראה את זה בהמשך, מחייבת ברכת המזון, אלא ואכלת ושבעת, רק אכילה שיש בה כדי שביעה. והדבר הנוסף שמעניין לשים לב אליו, זה שיש פה בברכת המזון קשר לארץ ישראל, בציווי עצמו. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. כמובן שבאופן עקרוני זה לכאורה מעורר שאלה, האם אם מישהו יהודי לא נמצא בארץ ישראל, והוא אוכל מזון שלא צמח בארץ ישראל, האם הציווי הזה הוא ציווי לארץ ישראל בלבד או לא? כי כתוב פה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אז נכון, באותה תקופה עם ישראל עומדים ממש לפני הכניסה לארץ, עד עכשיו נזכור, הם אכלו מן במשך 40 שנה במדבר, כשהם יחצו את הירדן הם יאכלו מתבואת הארץ. אגב, זה קשור למן, ננסה לראות נעלה את העניין הזה גם כן, שעד עכשיו הם אכלו מן ומכאן ואילך, עכשיו הם הולכים לאכול מתבואת ארץ ישראל. אבל, כמו שאנחנו יודעים, לא משנה איפה אנחנו נמצאים בעולם, ולא משנה אם הלחם שאנחנו אוכלים, התבואה שממנה נעשה הלחם גדלה בארץ ישראל או בכל מקום אחר בעולם, ברכת המזון אנחנו תמיד מחויבים, אם אכלנו לחם שעשוי מחיטה ושעורה וכן הלאה, לא משנה איפה זה צמח. אבל בתורה זה כתוב, או יש פה הדגשה על הארץ הטובה אשר נתן לך, נראה מה זה אומר. הרמב״ם להלכה בהלכות ברכות, פרק א' הלכה א', מתייחס לנקודה שהעליתי קודם לכן. כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת. בואו נראה. הוא מסכם פה כמובן את הדברים שנידונים בגמרא, והוא מביא את הדברים להלכה. מצוות עשה מן התורה, לשון הרמב״ם, מצוות עשה מן התורה לברך אחר אכילת המזון, שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. עכשיו שימו לב, ואינו חייב מן התורה, אלא אם כן שבע.
אם מישהו אכל ולא סבא, ובאמצע היה צריך להפסיק את האוכל והוא עדיין רעב, הוא לא סבא. מדין תורה הוא לא צריך לברך. מדין תורה. שנאמר, ואכלת וסבאת וברכת. ומדברי סופרים, אפילו אכל כזית מברך אחריו. מדרבנן, גם אכילה שאין בה כדי סביעה. לאו דווקא אם הוא התכוון לאכול כדי סביעה ופתאום קרה משהו והוא היה חייב לעצור באמצע וללכת. אלא גם אם מראש הוא התכוון לאכול רק במידה מסוימת, בשיעור של כזית. אגב, כזית זה לא הזיתים שיש לנו היום שהם זיתים קטנים, אלא הגודל של הזית המדובר פה זה זית שהוא בגודל של בערך ביצה של ימינו, אפילו קצת יותר מזה. קצת יותר מזה, וזה בערך פרוסה של לחם, בלחם פרוס. אז הדין הזה הוא דין דרבנן. כלומר, מדין תורה, התורה מחייבת אותנו רק באכילה שיש בה סביעה. אוקיי. טוב, עכשיו בואו ננסה לראות כמה דברים פנימיים יותר בעניין הזה, וזה בפועל, אנחנו יודעים שבברכת המזון, למי ששם לב ומי שלא כדאי לשים לב מעכשיו, יש ארבעה קטעים בברכת המזון, ארבעה ברכות. הברכה הראשונה מסיימת במילים ברוך אתה השם הזן את הכל. הברכה השנייה בברכת המזון זה ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון. הברכה השלישית היא ברכת בוני ירושלים, והברכה הרביעית לא חותמת בברכה, אבל היא פותחת, ברוך אתה השם, האל, עד, אבינו, מלכנו וכן הלאה, ויש פה נוסחות שונות. היא ברכה שנקראת ברכת הטוב והמיטיב. ארבעת הברכות האלה הם מה שנקרא, מה שכתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת. כלומר, לא מדובר בברכה אחת, מדובר בארבע ברכות, בעצם בשלוש ברכות ועוד. וזה הדבר שצריך ללמוד אותו, צריך להבין על מה מדובר. הרמב״ם, שוב, בהלכות ברכות שמה בפרק ב' הלכה א' מביא כך. סדר ברכת המזון כחי. ברכה ראשונה, ברכת הזן. שנייה, ברכת הארץ. שלישית, בוני ירושלים. רביעית, הטוב והמיטיב, כמו שאמר. אבל כאן הרמב״ם שוב מסכם את הדברים שנידונים בתלמוד ובמדרשים, וכתוב ככה. בגמרא, הרמב״ם מביא את זה להלכה. ברכה ראשונה, וזה דבר מאוד מעניין, נראה. ברכה ראשונה, שחותמת במילים ברוך אתה השם הזן את הכל, משה רבנו תקנה. הברכה הזאת תוקנה על ידי משה רבנו, הנוסח של הקטע הראשון, של הברכה הראשונה בברכת המזון. הברכה השנייה, שמסיימת במילים על הארץ ועל המזון, יהושע בן נון תיקן אותה. והגמרא אומרת שהרי יהושע בן נון היה זה שהכניס אותם לארץ, משה לא יכל לתקן על הארץ ועל המזון, שהרי את הדברים שהם אכלו בתקופת משה, זה לא היה מעבור הארץ, זה לא היה מתבואת הארץ, נכון? לכן משה רבנו תיקן את הברכה הראשונה, יהושע בן נון שחצה איתם את הירדן וכבש איתם את הארץ והוריש להם את הארץ, הוא זה שתיקן את הברכה השנייה על הארץ והמזון, ועל המזון. הברכה השלישית היא ברכת בני ירושלים, ושוב, צריך להבין שמבחינה היסטורית, ירושלים לא נכבשה בכיבושי יהושע בן נון. ירושלים נכבשה הרבה יותר מאוחר, למעשה, הראשון שכבש את ירושלים היה דוד המלך. ואנחנו מדברים על 400 שנה ויותר מאחרי הכניסה לארץ. אבל אם אתם זוכרים את ברכת בני ירושלים בברכת המזון, אנחנו מברכים שמה על הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. ודוד גם לא יכל להגיד את זה, כי הוא כבש את ירושלים והוא רצה לבנות את בית המקדש, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא תבנה את בית המקדש, אלא שלמה יבנה. לכן, הגמרא אומרת, והרמב"ם מביא את זה כאן להלכה, את הברכה השלישית של ברכת המזון, תקנו דוד ושלמה בנו. דוד תיקן על ירושלים, שלמה תיקן על הבית הגדול והקדוש. מה זה הברכה הרביעית? אלה הם שלוש הברכות. ואגב, מדין תורה אלה הם שלושת הברכות. כל פעם שתדעו בתלמוד, מברך שלוש ברכות, הכוונה היא לברכת הזן, על הארץ ועל המזון ובונה ירושלים. הברכה הרביעית, יש בה עניין מאוד מאוד פנטסטי. שימו לב, את הברכה הרביעית חכמי המשנה תקנו. כך הרמב״ם מביא להלכה. הפירוט של הדברים האלה, המקור של דבריו של הרמב״ם נמצא בגמרא במסכת ברכות. בואו נראה, אחרי שבאופן עקרוני ראינו את המסגרת כפי שהרמב״ם מביא אותה בשורה התחתונה, מה עומד מאחורי הדברים. גמרא במסכת ברכות בדף ממ"ח. אמר רב נחמן, משה תיקן בישראל ברכת המזון בשעה שירד להם מן במדבר. זה הקטע, הקשר למן. הרי כבר בתקופת משה רבנו,
הם היו 40 שנה במדבר, כל עם ישראל שיצאו ממצרים, ולא היה להם אוכל. אז והם התלוננו על זה שאין להם אוכל, נכון? אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. והלחם הזה היה המן. וכשהם קיבלו את המן, חלה על העניין הזה של אכילת המן, הברכה, הציווי, לברך את השם, על האוכל, על המזון, ומשה תיקן להם במדבר עוד את ברכת הזן. הזן את הכל קשורה למן, לא לתבואת הארץ. כן? יהושע, ממשיכה הגמרא, יהושע תיקן להם ברכת הארץ כיוון שנכנסו לארץ. כי לפני זה אי אפשר להגיד על הארץ ועל המזון, לכן יהושע הוא זה שכבש את הארץ, והוא שתיקן את ברכת על הארץ ועל המזון. דוד ושלמה תיקנו ברכת בוני ירושלים. אומרת הגמרא, דוד תיקן על ישראל עמך ועל ירושלים עיריך, ושלמה תיקן על הבית הגדול והקדוש. למה צריך להזכיר את ירושלים ואת בית המקדש בתוך ברכת המזון? זה דבר מעניין שנראה אותו בהמשך. בכל מקרה, עכשיו אנחנו רואים את המקורות, את הגמרא. בקשר לברכה הרביעית, הגמרא קצת יותר מפרטת, ונראה מה כתוב כאן. הטוב והמטיב, ביבנה תקנוה. יבנה היה מקום מושבה של הסנהדרין בתקופה מסוימת אחרי החורבן של הבית השני. מקום מושבה של הסנהדרין באופן עקרוני היה אמור להיות בירושלים, בבית המקדש, במקום שנקרא לשכת הגזית, שזה חדר בתוך בית המקדש. אבל 40 שנה לפני חורבן הבית השני, גלתה הסנהדרין מירושלים. כאשר ירושלים עוד קיימת ובית המקדש עדיין קיים, 40 שנה לפני חורבן הבית השני, הסנהדרין גולה מרצון. כלומר, לא בדיוק מרצון, בהמשך להסביר למה היא גלתה, אבל היא מגלה את עצמה מלשכת הגזית למקום בירושלים, אבל לא בלשכת הגזית. כאן התחיל מסע של 10 מסעות מאז היציאה מלשכת הגזית. הסנהדרין גלתה ל10 מקומות. אחד מהם היה יבנה. יבנה, יודעים איפה זה נמצא היום, נכון? דרומית שם לרחובות באזור של... ליד רחובות. יבנה הייתה אחת מן הערים שהיה במקום מושב הסנהדרין. אושה, שנמצאת בצפון, ליד שפרעם, הייתה גם כן מקום שאליו גלתה הסנהדרין, ולמעשה, בתוך המסעות, אנחנו נראה את זה בהמשך, הסנהדרין גלתה ליבנה, מיבנה היא גלתה לאושה, ומאושה היא חזרה בחזרה ליבנה. כלומר, היא הייתה פעמיים ביבנה בתוך 10 המסעות האלה, וביבנה תקנו את ברכת הטוב והמתי. למה תקנו אותה? שימו לב למה הגמרא אומרת. הטוב האמיתי ביבנה תקנועה כנגד הרוגי ביתר. וזה דבר מאוד מאוד מעניין. מה הקשר? ביתר הייתה עיר גדולה שחרבה, כבר הצלנו בשיעורים הקודמים, 52 שנה אחרי חורבן בית המקדש השני. בערך 50 שנה אחר כך התרחש מרד בר כוכבה, ומרד בר כוכבה היה בביתר. ביתר החזיקה מעמד שנתיים, שנתיים וחצי במרד מול הרומאים, אבל אחר כך היא נפלה. 65. כן. לפי המניין שלנו זה קצת אחרת. זאת אומרת, לא, לא, אתה עושה אחורה. אז יוצא 52 שנה. 135 לפני, whatever, לא משנה. בכל מקרה, היה 52 שנה אחרי חורבן ירושלים, חרבה ביתר. ובגלל הרוגי ביתר, היה שם אסון נורא בביתר. הרומאים, אחרי שהם כבשו את ביתר, שהייתה עיר מבוצרת וגרמה להם צרות צרורות, מרד בר כוכבא היה שם, כשהם כבשו את ביתר, הם שחטו שם המוני יהודים. היה שם אסון נורא, וזה קרה בתשעה באב, 52 שנה אחרי חורבן ירושלים. כנגד הרוגי ביתר, תקנו לכל יהודי בעולם מאז עד היום, להגיד את הברכה הרביעית בברכת המזון. והשאלה היא, מה הקשר בין ברכת המזון לטרגדיה שהייתה שם בביתר? אבל כנגד זה, תקנו את הטוב האמיתי. וכל הדברים האלה טעונים הסבר, ננסה בהמשך להבין. כן. נכון. נכון, נכון. הברכה הייתה, באופן עקרוני כתוב בתורה שצריך לברך ברכת המזון. אגב, גם את זה צריך להבין, למה צריך בכלל לברך ברכת המזון? בהמשך ננסה להתייחס לכל השאלות. אבל אכן זה כך, עד משה, עד יהושע, ברכו רק ברכת הזן את הכל. מיהושע מברכים גם על הארץ ועל המזון, ורק בזמן דוד ושלמה, מוסיפים את בני ירושלים, ורק אחרי החורבן, עם כל הסיפור של ביתר, אז יש את הברכה הרביעית, הטוב והמיטיב.
כל הדברים האלה טעונים הסבר. אני עכשיו ברגע זה רק פורס את המקורות, ננתח אותם בהמשך, ככל שזה יתאפשר. נראה ברצף שוב את הדברים בקשר לברכת הטוב והמיטיב. הטוב והמיטיב ביבנה תקנוע כנגד הרוגי ביתר. דאמר רב מתנה, אותו היום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, תקנו ביבנה את ברכת הטוב והמיטיב וברכת המזון. שימו לב שברכת הטוב והמיטיב כוללת פעמיים את המילה טוב, הטוב והמיטיב. אז הגמרא מסבירה, הטוב שלא יסריחו, המיטים שמה אותם הרוגי ביתר, והמיטיב שניתנו לקבורה. והגמרא לא מוסיפה בעניין הזה יותר מדי, ויש פה כמובן את השאלות המהותיות. א', מה זה קשור לברכת המזון? חוץ מזה הייתה טרגדיה, נהרגו הרוגי ביתר, מה זה הטוב והמיטיב? איפה פה הטובה הגדולה? ומה הקשר לברכת המזון? אוקיי, אז יש לנו מה ללמוד. אני אומר, כל הדברים האלה הם סימני שאלה שטעונים, צריך להתייחס לכל אחד מהם, אבל נתחיל לפי סדר. קודם כל, בואו ניגש לברכה הראשונה של ארבעת הברכות של תפילת, של ברכת המזון. הברכה הראשונה, משה תיקן אותה על המן, על המן. שירד להם מן במדבר, משה תיקן את ברכת המזון. מה אנחנו אומרים בברכת המזון? בברכה הראשונה. אז מתוך כל הברכה אני רוצה רגע להתייחס למילה אחת שהיא המוטו של הברכה הזאת, וזו המילה חסד. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הזן את העולם כולו בטובו, בכן בחסד וברחמים. הוא נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. נכון? הקדוש ברוך הוא זן את העולם בחסד. עכשיו הזכרנו כמה פעמים שהמושג שנקרא חסד קשור או מבואר בעומק בתורת הקבלה. בקצרה, כי זה דברים שמי ששמע פה שיעורים כבר שמע אותם כמה וכמה פעמים, הואיל וזה נוגע לענייננו, אני אחזור על עיקרי הדברים. חסד זאת אחת מצורות ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. למעשה היא הצורה המרכזית. בגלל מידת החסד הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את העולם. כמו שכתוב בפסוק בתהילים, עולם חסד ייבנה. הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה כי הוא רצה להתחסד, הוא רצה לעשות חסד לזולתו, ולכן הוא ברא את כל הבריאה. חוץ מצורת ההנהגה הזאת שנקראת חסד, יש הנהגה נוספת שנקראת דין, שהיא מקבילה לה. יש חסד ויש דין. חוץ משתי אלה יש עוד הנהגה אחת שממצעת בין שניהם, שנקראת רחמים. ואם אתם זוכרים, דיברנו על כך שאם אתה מצייר סגול, כן? שלוש נקודות, הסגול זה הנקודות מתחת לאותיות. פתח, קמת, צרה, סגול. איך נראה סגול? נקודה אחת מצד ימין, נקודה מקבילה לה מצד שמאל, ונקודה באמצע בין שניהם קצת למטה, אבל באמצע בין שניהם שנקראת רחמים. אז הנקודה השלישית היא רחמים, שתי הנקודות שמימין ומשמאל זה, מצד ימין זה החסד, מצד שמאל זה הדין. אנחנו עכשיו נידרש לשתיים מתוך השלוש, וזה החסד והדין. חסד ודין מבחינה מסוימת הם תרתי דסתרי, זה שני דברים הפוכים זה מזה. בהגדרה, ההבדל בין חסד לבין דין, זה שחסד זה מצב של נתינה בשפע הגדול, מצידו של הנותן אל המקבל, כאשר השפע שניתן לא לוקח בחשבון האם המקבל זכאי לקבלה או לא, זה לא תנאי, נותנים לו בין אם הוא ראוי ובין אם הוא לא ראוי, ולא נותנים לו רק מה שהוא צריך, אלא גם מעבר למה שהוא צריך. זה נקרא נתינה של שפע בחסד. כשקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בבריאת העולם יש שני דברים. את הוצאת המציאות כולה ממצב של עין למצב של יש, זה בריאת העולם. אבל הדבר השני שמתחבר לזה, ובלעדיו כל הבריאה בעצם לא הייתה עובדת, זה קיומה ותחזוקה של הבריאה לאורך תקופת קיומה מאז שהיא נבראה. בסדר? אז הבריאה בעצמה זה אירוע חד פעמי. הקדוש ברוך הוא הוציא וברא את הבריאה מן העין אל היש. אבל מהרגע שהיא עכשיו קיימת, צריך כל הזמן לתחזק אותה כדי שהיא תמשיך להתקיים. התחזוק הזה זה השפע האלוקי שנקרא חסד. שנקרא חסד. כשאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא ברכת המזון, אנחנו מזכירים את המושג הזה שנקרא חסד. אני חוזר עוד פעם על המשפט הראשון
בברכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הזן את העולם כולו. הזן הכוונה היא מקיים את הבריאה שברא, מזין, הכוונה היא נותן לבריאות, לנמצאים, את היכולת לשרוד בתוך הבריאה. הזן את העולם כולו בטובו, בחן בחסד. חן אגב, זה גם כן מילה שצריך להבין אותה, היא קשורה למילה חינם. חנינה, אותו דבר. חן זה מתנת חינם. חנינה נותנים למישהו, לא כי זה מגיע לו, אלא הפוך, לא מגיע לו, ונותנים לו את זה בחינם. זאת חנינה, זה חן. כשלאדם יש חן מסוים, אז כאילו הוא יותר פופולרי ממה שהוא באמת. כאילו שווה רק בגלל החן שיש לו. כן? לא עולה. בכל מקרה, זה המושג שנקרא חסד. חן וחסד זה אותו דבר, זאת אומרת, אף פעם זה לא לגמרי אותו דבר, אבל זה מבטא פחות או יותר את אותו עיקרון של נתינה כמתנת חינם. בלי לקחת בחשבון האם המקבל של השפע ראוי או לא ראוי, האם הוא לא יקבל רק מה שהוא צריך, אלא מעבר למה שהוא צריך, זה חסד. הזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד וברחמים. כאן מוזכרת המידה השלישית, כי רחמים זה שילוב של חסד ודין. לכן זה נמצא למטה, באמצע, כי זה מיזוג של שניהם. בכל מקרה, גם ברחמים יש הרבה מאוד חסד. הזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד וברחמים. הוא נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. שימו לב עכשיו לשלושת המילים האלה, כי לעולם חסדו. וכאן אנחנו מגיעים ליסוד גדול מאוד, שהוא מאוד עמוק, הוא מאוד עמוק. כמו שאמרנו, את הברכה הזאת תיקן משה רבנו. ואת הברכה הזאת משה רבנו תיקן על המן, שירד במדבר. והמן ירד במדבר לדור שקיבל את התורה. רק הדור ההוא ניזון בצורה הפנטסטית הזאת. לא כמו שאנחנו אומרים כשאנחנו מברכים את הברכה הראשונה על המזון. כשאנחנו מברכים על הלחם, אז אנחנו אומרים, המוציא לחם מן הארץ. הלחם שעליו תיקן משה רבינו את הברכה הזאת, לא היה לחם שיצא מן הארץ, אלא כמו שציטטתי קודם לכן, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. זה היה לחם אחר. ובכל זאת היה צריך לברך על הברכה האחרונה, והברכה שאחרי הייתה ברכת הזן את הכל. ומוזכר פה העניין של עניין החסד. אז בואו נראה. ישנה גמרא מדרש. ישנו מדרש בספר תהילים. זה נקרא מדרש שוחר טוב או מדרש תהילים. המדרש על הפסוקים בתהילים, על המזמורים בתהילים. ישנו מזמור בתהילים, מזמור מאוד מפורסם, קוף למד וו. מזמור קוף למד וו, רבים מכירים אותו. יש בו דבר מאוד מעניין. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו. יש שם כאילו הודעה לקדוש ברוך הוא בתוארים שונים, כשמוזכרים כל מיני דברים שקדוש ברוך הוא עשה, ותמיד זה ההודעה היא כי לעולם חסדו. נכון? המילה כי לעולם חסדו מוזכרת בפרק הזה 26 פעמים. על דברים שונים. עוד פעם, הודו לאדוני האדונים, לעושה נפלאות גדולות לבדו, לעושה השמיים בתבונה, לרוקה הארץ על המים, לעושה אורים גדולים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, עד הסוף, נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו. זה סוף המזמור. במזמור הזה מופיעים שלושת המילים כי לעולם חסדו, כמו שאמרנו, 26 פעמים. אומר על זה המדרש. אמר רבי יהושע בן לוי, הנה 26 כי לעולם חסדו כנגד מי? הרי למה זה מוזכר בצורה הזאת? למה דוד המלך תיקן את זה בצורה הזאת בספר תהילים? למה דווקא 26? אז פה יש רעיונות לפתרון. בואו נראה מה רבי יהושע בן לוי אומר על זה. ואמר רבי יהושע בן לוי, הנה 26 כי לעולם חסדו כנגד מי? שימו לב, התשובה, כנגד 26 דורות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו ולא נתן להם תורה. וזן אותם בחסדו. מה הוא מתכוון? מאז בריאת העולם עד מתן תורה חלפו 26 דורות. 10 דורות מאדם ועד נוח, אני לא אזכור, אתם רוצים אני אומר את השמות, כן? אבל מפורסם, 10 דורות מאדם ועד נוח.
השמות, אדם, שט, אנוש, קינן, מהללאל, ירד, חנוך, מתושלח, למך, נוח. אלה הם עשרת הדורות, שמותיהם מופיעים בפרשה הראשונה בתורה, פרשת בראשית. זה עשרה דורות. עוד עשרה דורות, מנוח ועד אברהם. שם, נוח כבר מנוי, הוא העשירי בתוך עשרת הדורות הראשונים. הדור האחד עשרה זה שם, ארפחשד, שלח, עבר, פלג, ראו, סרוג, נחור, תרח, אברהם. אברהם הוא הדור העשרים. עוד לא ניתנה תורה. יש עוד שישה דורות. אם אברהם הוא העשרים, יצחק הוא העשרים ואחד, יעקב הוא העשרים ושתיים, הדור העשרים ושתיים, לוי הוא העשרים ושלוש, קהת הוא העשרים וארבע, עמרם הוא העשרים וחמש, ומשה הוא העשרים ושש. ומשה מוריד את התורה מן השמיים לארץ. בתקופת משה יוצא אם כן, שמאז בריאת העולם עד מתן תורה, במשך 26 דורות לא הייתה תורה בעולם, עוד לא ניתנה תורה. עכשיו, כאן נמצא דבר מאוד עמוק, כמו שאמרתי. מה שכתוב כאן, זה שהועיל ולא ניתנה תורה, עדיין, אז 26 הדורות האלה קיבלו את פרנסתם, כלומר, את היכולת שלהם להתקיים בחסד גמור. הקדוש ברוך הוא עשה איתם חסד וזן אותם, או פרנס אותם בחסדו, עד מתן תורה. מאז מתן תורה, יש הנהגה חדשה. הועיל וניתנה תורה, מעכשיו במקום חסד יש דין. וזה שוב, זה פתיח למשהו מאוד עמוק. מה זה אומר? שכל האופן שבו הקדוש ברוך הוא עכשיו, ממתן תורה ואילך, מנהל את העולם, זה לא החסד שהיה לפני, אלא זה עבר למצב אחר, למצב של דין. ולכן, משה רבנו שהוריד את התורה, היה זה שתיקן את הברכה, הזן את הכל. כי עד אז לא ברכו בכלל. לא ברכו את השם על המזון, כי מהי בעצם הברכה? הברכה זה מצב, יש בזה כמובן רמות שונות, אבל באופן המאוד פשוט. מה זה ברכה? כלומר, כשאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על המזון, אנחנו אומרים לו תודה, נכון? כל אחד יודע את זה, שמחנכים ילד קטן, דודה טובה באה ונותנת לו מתנה או ממתק. אז ההורים מיד אומרים לילד, מה אומרים? תודה. למה אנחנו מחנכים את הילד לומר תודה? אגב, צריך לחנך גם מבוגרים להגיד תודה. זה מה קורה כשאני אומר תודה? שימו לב, דיברנו על זה פעם, אבל זה דבר שוב מעניין. המילה תודה בעברית, יש לה שתי משמעויות. זה קשור למילה יהודה, להודות. המילה הודעה, בעברית, תודה, עניינה כפול. תודה מלשון thank you, תודה, אני מודה לך. הדבר השני זה מלשון confirmation, או הסכמה. אני מודה שזה כך. אני מודה שזה כך. עכשיו, הדברים האלה קשורים זה לזה. כי שימו לב, לפעמים לאנשים קשה להגיד תודה. הם כפויי טובה, והם לא אומרים תודה. מתי מישהו מקבל משהו ולא אומר תודה? מה האקסקיוז שלו? למה הוא לא אומר תודה? זה מגיע לי. זה מגיע לי. אתה לא עושה לי טובה גדולה. אם היית עושה לי טובה, יצאת מגדרך כדי לעשות, אז אני אגיד לך תודה. אבל אם זה מגיע לי, זה מגיע לי. אני מקבל מזכורת. עבדתי בשביל זה. נכון? אגב, זה לא נורא להגיד תודה גם אם אתה חושב שזה מגיע לך. גם למזכורת? כן. לא. שסוף סוף נותנים אותה. זה לא. תודה לך הרבה. אוקיי. אבל נגיד מתנה, דברים כאלה. נכון. מה ההבדל בין מתנה? כי מתנה זה מתנת חינם. את המתנה לא היית צריך לקבל, אבל פה אתה אומר, זה שלי. מה, אתה מודה לי על זה שאתה נותן לי משהו שהוא שלי? למה שאני יודע לך על זה? זה שלי. זה אגב לא גישה נכונה, רק ככה אנשים לפעמים מרגישים. בכל מקרה, המילה תודה עניינה, אני מודה שזה לא מגיע לי, ולכן אני אומר לך תודה, אני מודה לך שנתת לי מה שלא מגיע לי. כן? עכשיו, זה ההבדל שבין חסד לבין דין. התודה היא על המצב שזה לא מגיע לך.
ו-26 הדורות הראשונים, הקדוש ברוך הוא זן אותם בחסדו, לא היה מגיע להם כלום. הפוך, הם גם לא התנהגו כל כך יפה, חוץ מחמשת הדורות האחרונים, מאברהם ואילך, אבל 20 הדורות הראשונים מרדו בקדוש ברוך הוא, ועשו הפוך. ובכל זאת, קיים אותם בחסדו, כן? ולכן, המצב של תחזוקה של הבריאה, מאז בריאתה עד מתן תורה, היה בחסד גמור. מהרגע שעם ישראל קיבל תורה, ואמר נעשה ונשמע, מהרגע הזה הדברים משתנים. מכאן ואילך, זה כבר לא חסד, זה דין, וכאן צריך ברכה. כאן צריך ברכה. עכשיו, נזכור שוב שהדור הראשון שקיבל תורה לא ניזון במזון רגיל, אלא זה היה מזון פלאי יוצא דופן מיוחד של 40 שנה שיורד מן מן השמיים, לחם מן השמיים. ועל זה משה רבנו מתקן את ברכת הזן את הכל. אז כאמור, מה שלמדנו מן המדרש הזה, לכן ברכת המזון זה לא תודה. ברכת המזון זה מצד הדין. ופה צריך להבין עכשיו, מה זה בכלל ברכה. אבל ברכה זה לא תודה. זה יותר מזה, זה הרבה יותר מזה. אוקיי, אז ננסה להבין את זה, לאט לאט. אמרתי, זה לא דבר פשוט, זה דבר קצת עמוק. בכל מקרה, ב-26 הדורות שעוד לא הייתה התורה בעולם, לבני אדם בעצם לא הייתה זכאות, שבגללה כביכול הקדוש ברוך הוא מפרנס אותם כי מגיע להם, כי הרי אין תורה, אז לכן זה היה חסד גמור. מהרגע שיש תורה, מה קרה כשנהייתה תורה? תודה. כשקיבלנו תורה, מה בעצם קרה? נהיינו בפועל שותפים של הקדוש ברוך הוא. כשקיבלנו את התורה ואמרנו נעשה ונשמע, אמרנו בעצם לקדוש ברוך הוא שאנחנו הולכים עכשיו עם התורה שקיבלנו להשלים את הבריאה. למעשה האדם הראשון היה צריך לעשות את זה, אבל הוא לא עשה את זה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, הזכרנו כמה פעמים, כתוב שם בכוונה של הבריאה של האדם, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו וירדו בדגת הים, ישלטו, רדיעה, שלטון. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אתה שותף שלי, אני בראתי את הבריאה, הוצאתי אותה ממצב של עין למצב של יש, בראתי אותה, אבל עכשיו אתה תנהל אותה. אבל כדי שהוא ינהל אותה, הוא צריך לנהל אותה בהתאם לתוכנית האלוקית. והקדוש ברוך הוא נתן לו ציווי אחד, והוא עשה הפוך. ואז הוא בעצם לא הסכים להיות שותף של האלוקים. כשקיבלנו את התורה, האמירה של נעשה ונשמע הייתה בעצם בדיוק הדבר ההפוך ממה שעשה אדם הראשון. אדם הראשון לא רצה לקבל, רוב צאצאיו לא רצו ולא היו מעוניינים גם שהוצאה להם התורה, ואנחנו היחידים שאמרנו כן, אנחנו כן הולכים על זה. וברגע שאמרנו נעשה ונשמע, בעצם מימשנו את הכוונה בבריאתו של אדם הראשון, שלא התממשה כי אדם הראשון לא רצה, והדורות שבאו אחריו, עד שקיבלנו את התורה. מהרגע שקיבלנו את התורה, ואנחנו הופכים להיות שותפים של הקדוש ברוך הוא, אז זה משתנה עכשיו ממצב של חסד למצב של דין. כלומר, מגיע לנו. מגיע לנו. לפני שהיינו שותפים של האלוקים, זה לא היה מגיע לנו. ואם הוא לא היה רוצה בחסדו, הוא לא היה מקיים את הבריאה. אז הוא קיים את הבריאה בחסדו. מכאן ואילך זה כבר מצב חדש, זה מצב של דין. מגיע לך, כי אתה שותף. בסדר? בהמשך נצטרך להבין את הדברים טוב יותר, ואני חושב שכשנסביר את הברכה השנייה ובעיקר השלישית, אז גם העניין הזה יתבהר יותר טוב. אז אם מגיע לנו, למה הברכה? הברכה זה לא תודה. נצטרך להסביר כדבר... כדבר בפני עצמו, נצטרך להסביר, את יודעת מה, את מעלה את זה כבר עכשיו, אז אני כבר אתייחס לזה עכשיו. המושג ברכה ביחס לקדוש ברוך הוא בלתי מובן לחלוטין. לא רק ברכת המזון, כל ברכה. אבל בתורה, עניין הברכה לקדוש ברוך הוא, שאנחנו צריכים לברך אותו, מוזכר בעניין ברכת המזון. אנחנו מברכים הרבה מאוד ברכות ביום, תפילת 18, 18 הברכות או 19 הברכות. אבל צריך לזכור, זו תקנה יותר מאוחרת. תפילת 18 ונוסח הברכות. הברכה הקלאסית, הברכה שהאדם או עם ישראל מחויב בתורה לברך את הקדוש ברוך הוא, זו הברכה הזאת. ואכלת וסבת וברכת את השם. עכשיו בפשטות צריך להבין, מבחינה פילוסופית זה מאוד לא מובן. מה זאת אומרת לברך את הקדוש ברוך הוא?
בשביל זה צריך לשאול מה זה בכלל ברכה. כשאנחנו מברכים אחד את השני, כן, שתצליח, שיהיה לך טוב, שתהיה בריא, מה בעצם אנחנו עושים? לזה אנחנו קוראים ברכה, למה אנחנו מתכוונים? שיהיה לך מה שאתה רוצה שיהיה לך, כלומר אין לך את זה עוד עכשיו, ואתה רוצה שיהיה, ואני מברך אותך שתצליח לממש את שאיפותיך. זה התוכן, או זאת המשמעות של המושג שנקרא ברכה. אז זה, בהבנה הזאת, זה יכול להתאים בן אדם לחברו. מה שייך לברך את אלוקים? מה, אנחנו מאחלים לו שיהיה לו יותר ממה שיש לו? הרי כל מה שיש, יש כי יש, כי זה שלו. אז עניינה של הברכה בכלל הוא דבר לא מובן. שאדם מברך את אלוקים, ויש פה מצווה בתורה, וברכת את השם אלוקיך. עכשיו צריך להבין, אנשים חושבים שברכה זה thank you. זה גם, אבל זה לא עיקר הדבר. לברכה יש עניין עמוק מאוד, ובהמשך ננסה להבין אותו. אם נספיק, אני לא רואה שהיום נספיק לחסות את העניין הזה. אבל צריך להבין, זה דבר בפני עצמו, וזה מעבר לתודה. זה, ברכה זה מעבר לתודה. יש בזה עניין מאוד עמוק. זה הכרה? זה הכרה. אנחנו בהמשך... בואו נגיע לזה ונתייחס לזה בזמן. בואו נעבור רגע לברכה השנייה. של, בלי שגמרנו עדיין לדבר את הברכה הראשונה, רק הזכרתי שהעניין המרכזי שמופיע בברכה הראשונה זה עניין החסד, כי לעולם חסדו. אם נחזור רגע למדרש שמה, למדרש תהילים, הפרק הזה שמוזכר בו 26 פעמים כי לעולם חסדו, נכון? הפרק הזה הוא פרק שאנחנו מכירים אותו מההגדה של פסח, נכון? אחרי שבהגדה של פסח אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אחרי האוכל יש דבר שמה שנקרא הלל הגדול. אז הפרק הזה נקרא הלל הגדול. למה הלל הגדול? כי מוזכר פה 26 פעמים כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו זה הלל, להשם אנחנו מהללים את השם שבחסדו קיים את הבריאה ועשה את כל הניסים שמתוארים שמה, ואחר אנחנו מזכירים את זה בהגדה של פסח. המזמור הזה בתהילים, מזמור קוף למדבר, נקרא הלל הגדול. אז המדרש מסביר, למה נקרא שמו הלל הגדול? הלל הגדול. אמר רבי יוחנן, מפני שיושב הקדוש ברוך הוא ברומו של עולם, הוא מחלק מזונות לכל בריאה. לכל בריאה. מביצי קינים עד קרני רמים. לכל בריאה, כי כל בריאה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, זקוקה למנטננס, לתחזוק, כדי שהיא תוכל להתקיים. והקדוש ברוך הוא מפרנס את כל העולם, כמו שכתוב, נותן לחם לכל בשר, זה הקטע האחרון שם. כי לעולם חסדו, המשפט האחרון, נותן לחם לכל בשר. אז מכיוון שהעניין הזה הוא עניין כל כך קריטי וכל כך חשוב לקיומה של המציאות ולקיום כל פרט במציאות, בגלל העניין הזה, זה נקרא הלל הגדול. הגדול. הקדוש ברוך הוא יושב ברומו של עולם, ומזהה את כל הפריטים או כל הפרטים שצריכים את השפע כדי להתקיים, והוא נותן לכל אחד את מה שהוא צריך. טוב, אז זה העניין של חסד. החסד הזה, זה העניינה של הברכה הראשונה. נעבור לברכה השנייה. בברכה השנייה, כמו שאמרנו, את הברכה הראשונה תיקן משה רבנו. את הברכה השנייה תיקן יהושע בן נון, והיא חותמת במילים על הארץ ועל המזון, ולמעשה היא מבטאת את מה שמשה רבנו אומר בסוף ה-40 שנה במדבר, בפרשת השבוע, מזה יצאנו לדרך, גשם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ואכלת וסבת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. זאת אומרת, עד עכשיו קיבלתם לחם מן השמיים, עכשיו אתם הולכים להוציא לחם מן הארץ. הקדוש ברוך הוא מוציא לכם לחם מן הארץ. איזה ארץ? ארץ ישראל. ארץ ישראל. המוציא לחם מן הארץ, ואכלת וסבת וברכת את השם אלוקיך על הארץ. וכאן יש התייחסות עכשיו לארץ ישראל. אז בואו נראה, מה בעצם המוטו של הברכה השנייה? ארץ ישראל. איך זה מתחיל? נודה לך השם אלוקינו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה, טובה ורחבה. ואז מוזכר פה העניין של יציאת מצרים, הוציאנו בית עבדים, בריתך שחתמת בבשרנו וכולי. ואיך זה מסיים? על הכל השם אלוקינו אנחנו מברכים, מודים לך, מברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי, ככתוב, ואכלת וסבת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך, ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון. וכאן, כמו שהציינו קודם לכן, הרי אנחנו יודעים שמברכים ברכת המזון גם על לחם שנעשה מתבואה שגדלה בדרום אמריקה,
עולב דווקא בארץ ישראל, אבל בפסוק כתוב, ואכלת וסבלת את השם אלוקיך על הארץ הטובה. האם ברכת המזון זה רק, זה ברכה, זה מצווה תלויה בארץ? התשובה היא לא. אז למה בכל זאת יש את העניין של ארץ ישראל? כדי להבין את זה, בואו נעבור לברכה השלישית, ואז ננסה להבין את הכל ביחד. הברכה השלישית, בתוך כל ארץ ישראל, הרי ככה, מה קרה? הברכה הראשונה היא בעצם הודעה, היא ברכה שצריך לברך את הקדוש ברוך הוא על המזון בכל מקום בעולם. יושב ברומו של עולם ונותן מזון לכל בריאה ובריאה. הברכה השנייה זה כבר התמקדות בארץ ישראל מכל העולם כולו. על הארץ, ארץ ישראל. הברכה השלישית היא שוב התמקדות בתוך חלק מאוד ספציפי בארץ ישראל, וזה ירושלים. כן, ירושלים, ויותר מזה, בית המקדש בירושלים. לא כל העיר ירושלים, אלא בית המקדש בירושלים. לכן יש לנו פה בעצם הדרגה. יש לנו את כל העולם כולו. יש לנו את ארץ ישראל, יש לנו את ירושלים, ובתוך ירושלים יש את בית המקדש. כן? אז זאת הברכה השלישית. כן, אבל למה זה חובר? זאת אומרת, מה שקורה פה זה שבעצם כדי להבין את מהות הברכה צריך להבין שהמקור של כל השפע בכל הבריאה כולה הוא מתמקד בארץ ישראל, ובתוך ארץ ישראל הוא מתמקד בירושלים, ובתוך ירושלים הוא מתמקד בבית המקדש. זאת אומרת, זה בעצם הדבר, השפע כביכול, אני אקדים את המאוחר. השפע שהקדוש ברוך הוא בורא הבריאה מזרים אל הבריאה כדי לקיים אותה, מגיע מירושלים, מגיע מבית המקדש, משם זה מגיע. עכשיו, היה פה עוד לפני שזכינו לירושלים, או לפני שזכינו לבית המקדש, היה לנו את ירושלים בתקופת דוד, עוד לא היה בית המקדש עד שלמה. לפני שזכינו לירושלים היה לנו את ארץ ישראל, אבל לא היה עוד את ירושלים, ירושלים לא נכבשה. לפני שנכנסנו לארץ לא היה לנו גם את ארץ ישראל, אבל בכל זאת היינו צריכים להתקיים במדבר, ושם זה כאמור היה בצורה ייחודית של לחם מן השמיים. עדיין היה צריך לברך בכל המקומות האלה, אבל המצב האחרון שבו הגענו אל מקור השפע במהות, זה היה כשהיה לנו את בית המקדש. משם זה בעצם, עכשיו, מה שקרה זה שבית המקדש חרב, וירושלים חרבה, וארץ ישראל חרבה, ויצאנו לגלות, ועדיין הקדוש ברוך הוא מקיים אותנו, ואנחנו בגלותנו, לא משנה איפה נהיה בעולם, כל פעם שאנחנו אוכלים אנחנו זוכרים שמקור השפע הוא בארץ ישראל, בירושלים, בבית המקדש. ואת זה אנחנו מזכירים כל פעם בברכת המזון. עכשיו ננסה רגע להבין את העניין של הארץ. הברכה השנייה. על הארץ ועל המזון. ופה נחזור לפסוקים בפרשת השבוע, פרשת עקב. בפרק י' כתוב כך. משה רבנו עומד בעבר המזרחי של הירדן, והוא אומר להם, אתם הולכים להיכנס לארץ. שימו לב איך הוא מתאר להם את הארץ, לפי המושגים שהיה להם. הרי נזכור, העם הזה שעכשיו נכנס לארץ, לא נולד בארץ, בארץ ישראל. הוא נולד במצרים, בתור עבדים במצרים. ואז הם עברו את המסע של 40 שנה במדבר, והם בדרך עכשיו לארץ ישראל. הדור החדש כבר. הדור החדש זה האנשים שכשיצאו ממצרים היו בגיל 20 ומעלה. אבל היו אנשים, זה הדור שהתחלף, נכון? ממצרים יצאו קבוצה שלמה של אנשים. אנשים שיצאו ממצרים כשהם היו בגיל 15, 16, 19, כן? הם יצאו ממצרים, עברו את כל המסע של 40 שנה במדבר, ועכשיו הם בגיל 59. הם היו בגיל 20 שיצאו ממצרים, נכון? או 60. אז הם עברו את כל המסע הזה. הם אמורים עכשיו להיכנס לארץ. משה מדבר אליהם ושימו לב מה הוא אומר להם. כי הארץ, כך הוא מתאר להם את ארץ ישראל. כי הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, לא כארץ מצרים, היא, אשר יצאתם משם. אומר להם אתם, הרי מה קורה? כשאתה מספר למישהו משהו, אז המושגים של כל אחד ואחד מאיתנו, זה מדברים שאנחנו מכירים קודם לכן. אז אם אתה מספר משהו דומה, אז תמיד אנשים עושים אסוציאציה ומשווים את זה למושגים שהם מכירים, נכון? עכשיו, הם לא היו אף פעם בארץ ישראל, ומשה רבנו הולך לתאר להם את הארץ ואומר להם שלא תתבלבלו, שלא תטעו, זה לא מה שאתם מכירים. שימו לב מה הוא אומר. כי הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, לא כארץ מצרים היא, אשר יצאתם משם. מאיזה בחינה זה לא? מבחינה חקלאית, לכאורה. הוא מסביר להם. כי בארץ מצרים, מצרים נמצאת במדבר, ליד מדבר סהרה.
בארץ מצרים לא יורד גשם. איך בכל זאת אנשים מתפרנסים בארץ מצרים? יש את הנילוס. יש להם את הנהר, את הנילוס, היאור, הנילוס, וממנו משקים את האדמה מסביב. זאת אומרת, הם לא, זאת, התבואה שם בנויה על מי הנילוס, שהם מים מן הקרקע, לא מים מן השמיים. שימו לב, תזכרו את זה ברקע כדי, כדי עכשיו להבין את מה שהוא אומר להם כאן. כי הארץ אשר אתה בא שם על הרשתה לא כארץ מצרימי אשר יצטה משם, אשר תזרע את זרעך והשקית ברגלך כגן הירק. מה זאת אומרת השקית ברגלך? כדי להשקות את השדות אתה צריך ללכת לנהר עם הרגליים, לקחת דלי או לייצר אפיק שיוצא מן הנילוס, אבל הדברים מגיעים מהרגל, ברגלך, זה ארץ מצרים. אשר תזרע את זרעך והשקית ברגלך כגן הירק. והארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה, ארץ הרים ובקעות, ולכן אין אפשרות להביא מים מהנהר ולעלות אותו להר. זה מאוד מורכב. אז אם ככה, איך אתם מתפרנסים שם? והארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה, ארץ הרים ובקעות, למטר השמיים תשתה מים. זאת אומרת, כדי להתקיים בארץ ישראל, צריך להרים את העיניים לשמיים. ואנחנו יודעים שזה נכון עד היום, עם כל הטכנולוגיה. נכון? אם יש בצורת בארץ, אז המצב לא טוב. אנחנו תלויים בשפע שמגיע מלמעלה, בעוד שבארץ מצרים הם בכלל לא מרימים את העיניים לשמיים. הם מורידים את העיניים לאדמה. זה הבדל עצום, ויש לזה גם השלכות פנימיות יותר, רוחניות יותר. בארץ ישראל, כדי לקבל שפע, צריך להרים את העיניים למעלה. בארץ מצרים זה הפוך, זה מהארץ, מהאדמה, השקית ברגליך. זה מה שאומר להם כאן. בהמשך ננסה להבין אולי יותר טוב. והארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה ארץ הרים ובקעות, למטר השמיים תשתה מים. שימו לב להמשך. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד. עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. וזה הסגולה של ארץ ישראל. יש הרבה מקומות בעולם. אז כמובן הוא מדבר איתם על המקומות שהם הכירו, שזה ארץ כנען, סליחה, ארץ מצרים, שבה הם צמחו וגדלו הדור הזה לפחות שמגיע לארץ. המדבר שבה בכלל אין מקום תבואה, לא מקום זרע. התבואה בכלל אין במדבר תבואה. ועכשיו הוא אומר להם, תראו, אתם עוברים עכשיו למקום אחר לגמרי. למקום שתלוי כל הזמן ברחמי שמיים. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא. עכשיו מבין, זה לא רק נכון לאז, זה נכון גם להיום בכל המקומות בעולם. קחו למשל את הגולה שבה אנחנו נמצאים עכשיו, בגולת ארצות הברית. תסתכלו כמה ירוק פה מסביב, גם בקיץ וגם בחורף. יורד פה גשם כל הזמן. בגלל המיקום, מבחינה גיאוגרפית, מבחינת האקלים. יש מקומות אחרים, ליד קו המשווה, מדברות וכן הלאה, ודרומה יותר. ארץ ישראל מבחינה זו היא מאוד מיוחדת. היא נמצאת במקום שלא יורד גשם בקיץ, צריך לקיים באנשים, אין נהרות שדרכם אתה יכול להשקות את השדות, ולכן אתה תמיד תלוי בגשם. והגשם זה שפע שיורד מלמעלה, זה מה שהוא אומר כאן. למטר השמיים תשתה מים. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה, ואז בקטע שכולנו מכירים, אנחנו רואים אותו כל הזמן בתפילה, ואנחנו לא מבינים את המשמעות שלו, אולי על הרקע הזה נבין יותר. אתם יודעים מה הפסוק הבא? הפרשה השנייה של קריאת שמע. והיה עם שמוע, זה מיד אחרי זה. אחרי ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה, כתוב כך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את השם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש. זאת אומרת, המקום הזה הוא מקום מפוקח על ידי בורא עולם, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, תמיד השם אלוקיך דורש אותה, והכוונה היא שמהרגע הזה שאתם נכנסים לארץ, ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, הבורא של הבריאה, תבוא לידי ביטוי בארץ ישראל, והואיל ונזכור עוד פעם, אתם שותפים, אמרתם נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, הכוונה היא אנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא ועושים או התחייבנו לעשות את רצונו, ואז הוא אומר לנו, מעכשיו, שימו לב, אם ירד לכם או לא ירד לכם גשם בארץ ישראל,
יהיה תלוי באם תשמרו את המצוות או לא תשמרו את המצוות. והיה אם שמעו תשמעו את מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבת השם אלוקיכם לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי את ארצכם בעיתו יורה ומלקוש, ואספת את גניך ואת כירושך ויצריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת. עכשיו הארץ הזאת, כמו שראינו קודם לכן, היא ארץ טובה. ארץ טובה ורחבה, ארץ... נכון? ארץ טובה, אבל מכאן ואילך, מהרגע שעם ישראל נכנס לארץ, ההשגחה של הבורא בבריאה תבוא לידי ביטוי דרך המדד, והוא המחויבות של עם ישראל לשמירת המצוות. ישמרו, הארץ תהיה טובה או רחבה, לא ישמרו מה יקרה, ישמרו לכם. פן יפתה לבבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים וישתחוויתם להם אחרי השם פחם, ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. והאדמה לא תיתן את יבולה. וחוץ מזה, אם תגזימו, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר השם נותן לכם. כלומר, מה הוא בעצם כאן אומר? הוא אומר לנו, תראו, ארץ ישראל זה לא סתם מקום. זה מקום מאוד מיוחד שאליו אני מפנה אתכם, ואני נותן לכם את המקום הזה, כי במקום הזה מתברר עניין השפע. הרי הבריאה זקוקה לשפע של הבורא שברא אותה כדי לתחזק אותה. השפע מגיע לכל העולם, כפי שנראה בהמשך, מארץ ישראל. אתם נמצאים בארץ ישראל, ועכשיו במה יהיה תלוי? השפע, הזרמת השפע, אם אתם שומרים את המצוות או לא שומרים את המצוות. ומי שטיפה מכיר את התנ״ך, אחד מהדברים למשל שמופיעים בספר מלכים, זה בתקופת אחאב, אחאב בן עומרי. נכון שהיה מלך רשע, והיה נשוי לאיזבל. באותה תקופה הקדוש ברוך הוא שולח את אליהו הנביא, ואומר לו, אתם עובדים עבודה זרה, אתם עושים הפוך ממה שהתחייבתם, חי השם אם יהיה טל ומטר כי אם לפי דברי. ובמשך 3 שנים לא ירדה טיפה אחת של גשם. כלומר, היה פה איזה מצב שזה לא סתם איזה תיאור שמופיע בתורה, אלא בפועל זה גם קרה. לא ירד גשם בגלל שהעם לא היה במדרגה הראויה מבחינה רוחנית. יוצא אם כן שזה שופך לנו בכלל אור אחר על כל עניין המזון ועניין השפע וארץ ישראל והתפקיד של עם ישראל בארץ ישראל. ולכן הברכה השנייה היא ברכת על הארץ ועל המזון. רש"י על הפסוק ארץ השם אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. אומר רש"י, הוא מביא את המדרש, אז ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה. הוא מביא פה את השאלה שהמדרש שואל, מה זאת אומרת דורש אותה? והלא כל הארצות הוא דורש. הרי כל פיסת אדמה על פני כדור הארץ זקוקה לגשם כדי להתקיים, כדי שאנשים ובעלי החיים שבתוכה יוכלו להתקיים. אז מה זאת אומרת שהארץ הזאת, ארץ ישראל במיוחד, היא ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה? הרי הוא דורש את כל הארצות, דורש, הכוונה היא נדרש, נותן לה את השפע המתבקש. אומר המדרש, אלא כביכול אינו דורש אלא אותה. ועל ידי אותה דרישה שדורשה את ארץ ישראל, דורש את כל הארצות עימה. דורש הכוונה היא נדרש לדבר, מתבקש לדבר, מתייחס לדבר. דורש הכוונה היא נותן שפע בהקשר הזה, נותן שפע. אז השאלה היא, הרי שפע או גשם יורד בכל העולם. מה המיוחדות של ארץ ישראל? אז מה מגלה לנו כאן המדרש? אכן, כל הבריאה כולה מקבלת שפע, כל הארצות, כל חלקות האדמה בעולם מקבלות שפע בדמות גשם שמרווה את האדמה, אפשר להצמיח פירות, יש מזון לבעלי החיים, יש מזון לבני אדם, אבל מקור השפע של כל העולם נמצא בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא נותן קודם כל את השפע לארץ ישראל, ומי השפע של ארץ ישראל זוכים כל המקומות האחרים. לפעמים יכול להיות מצב אבסורדי, שיהיה המון גשם במקומות אחרים, ובארץ ישראל לא יהיה. אבל צריך לדעת שהשפע הזה שמגיע למקומות אחרים, מגיע מארץ ישראל. אם ארץ ישראל בעצמה ראויה או לא ראויה, זה תלוי בדברים אחרים. אבל כל שפע שמגיע, כל טיפת גשם שיורדת איפה שלא יהיה, ביערות הגשם בדרום אמריקה, זה מגיע מארץ ישראל. מה? מה? עכשיו אנחנו לא מדברים על המצב של עם ישראל, אם הוא נמצא בארץ או לא נמצא בארץ, מדברים על העיקרון. כמובן, תבינו, המושגים האלה הם מושגים רוחניים, זה לא מושגים סתמים. בדיוק. השאלה היא מה זה גשם. גשם צריך להבין, גשם בעצם זה שפע. המילה אחרת לגשם זה שפע. למה הגשם נקרא גשם? כי יש פה שפע רוחני שמתגשם.
כלומר, זה מצב שבו דברים רוחניים יורדים, כשהם יורדים הם נהיים גשמיים, הם מתגשמים. וזה השורש של המילה גשם. זה קשור לרוח גם כן, זה חומר ורוח. ולכן יש משיב הרוח ומוריד הגשם. זאת אומרת, יש רוחניות וגשמיות. ההגשמה של הדבר הרוחני במובנים הפנימיים יותר. כמובן שיש פה את הגשם שלכאורה כל מומחה לחקלאות יאמר לך כן, זה פשוט עדים ש... עולים מן הים ויוצרים את העננים וכו'. אבל אנחנו מדברים על דבר פנימי יותר, על האפשרות קיום של הבריאה היא אפשרית בכלל רק בגלל שפע רוחני של אותו בורא שיצר את המציאות, שהוא זה שנותן את השפע. לכן המושגים האלה הם, כמו שאמרתי, קצת יותר פנימיים. טוב, בכל מקרה, בעניין הזה אנחנו צריכים להבין שהשפע הרוחני שמקיים את כל המציאות כולה, את כל הבריאה כולה, מגיע מארץ ישראל. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה, וכל הארצות האחרות מקבלות בגלל הדרישה הזאת של הקדוש ברוך הוא את הארץ הזאת. רבנו בחיי, תלמידו של הרמב"ן, בפירושו לתורה, מפרט קצת יותר, אני לא רואה שנספיק יותר מזה היום, אבל בואו ננסה לראות את דבריו של רבנו בחיי על העניין הזה. על הפסוק, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד. על דרך הפשט, הוא תמיד מדבר בכמה רמות, הוא אומר לך, על דרך הפשט, מה הכוונה ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה? עיקר השגחתו בארץ ההיא. כאן הוא מדבר על המושג שנקרא השגחה. זה נקרא דורש. דורש הכוונה היא משגיח. השגחה. עיקר השגחתו של הבורא בבריאה כולה זה בארץ ההיא. הכוונה היא בארץ ישראל. כי בוודאי ממשיך הרמב"ן, רבנו בחיי, כל הארצות הוא דורש. אבל העניין, כי עיקר הדרישה וההשגחה שם, ומשם מתפשטת לשאר הארצות, זה מה שהרש"י הביא קודם בשם המדרש. מסביר הרבנו בחיי קצת יותר את הדברים. כעניין הלב באדם, שהוא נתון באמצע הגוף, שהוא עיקר החיות, ומשם החיות מתפשט לשאר האיברים. זאת אומרת, השפע, הרי כדי שהגוף יתפקד, הוא זקוק למזון, הוא זקוק לחמצן. איך החמצן מגיע לכל איבר ותא בגוף? באמצעות הדם. איפה המרכז? מאיפה הדם נזרק? יוצא לדרך. מה המנוע שמעיף את הדם או גורם לו לזרום ולהגיע לכל תא ותא בגוף? הלב. אז הוא לוקח את זה בתור משל, מסביר הרבנו בחיי. כי עניין הלב באדם, שהוא נתון באמצע הגוף, שהוא עיקר החיות, ומשם החיות מתפשט לשאר האיברים. עכשיו הוא מסביר, ובא הכתוב ללמדנו, שאין ארץ ישראל נתונה תחת ממשלת הכוכבים והמזלות, כשאר הארצות, ואינה נמסרת לדרישת אלוהי מעלה, כשאר האקלימים. אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו ובכבודו דורש אותה תמיד, ולא מינה עליה, לא, אין עליה מינוי, ולא מינה עליה משאר הכוחות שוטר ומושל. וזהו שאמר דוד המלך עליו השלום על ארץ ישראל, כל מעייניי בך. כל מעייניי, הכוונה היא כל ענייניי, כל הריכוז של המחשבה שלי, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, זה בך, בארץ הזאת, בארץ ישראל. באור, עיקר השגחתי ועיוני אינו אלא בך, כי משם יתפשט לשאר העולם. וכאן, אתם רואים, הוא רומז פה לדברים פנימיים יותר. הוא מדבר על המושג שנקרא השגחה. ולא רק השגחה בגשם או במים, אלא בשפע, שעניינו קיומה של המציאות כולה. כי כל פריט במציאות זקוק לשפע. אנחנו לכאורה מדברים פה על חקלאות, על אדמה שצריכה להיות רוויה בגשם כדי שתוכל להצמיח פירות, אבל זה רק פריט או מין ביטוי מסוים של עניין השפע. כל ההשגחה כולה שמקיימת את הבריאה ונותנת לה להמשיך לזרום, להמשיך להתקיים לכיוון היעד שלה, כל השפע הזה הוא החיבור של הבורא אל הבריאה. איפה מתרחש החיבור הזה? בארץ ישראל. בארץ ישראל ובצורה יותר ממוקדת בירושלים, בצורה עוד יותר ממוקדת בבית המקדש. זה המקום. וזו המשמעות שהקדוש ברוך הוא דורש אותה, כלומר, הוא נדרש לכל הבריאה באמצעות ארץ ישראל. ולכן, הברכה השנייה, וזה בעצם המשמעות של הציווי בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה, אז בפנימיות הדברים,
השפע הכללי, וזה לכן לא רק שייך שבני ישראל כן נמצאים באדמתם או לא נמצאים באדמתם, כמו שהערת קודם לכן, אלא השפע שכל הבריאה כולה מקבל כדי להתקיים ולהמשיך את המסע שלה לכיוון היעד שבגללה הקדוש ברוך הוא ברא אותה, כל השפע הזה מגיע מארץ ישראל. בין אם ארץ ישראל בנויה ובין אם היא חרבה, בין אם יש בית מקדש ובין אם אין בית מקדש, ולכן אנחנו מברכים על הארץ ועל המזון גם היום, כשרוב עם ישראל לא נמצא בארצו. אנחנו מברכים גם היום כשירושלים לא בנויה, כשבית המקדש לא בנוי. עדיין השפע מגיע משם. אז כמו שאמרתי, עוד לא ביררנו את עניין הברכה בכלל. כמו שאמרתי, עניין הברכה כשלעצמו זה מושג שטעון ביאור. אז אני לא רואה שנוכל להספיק את זה היום, אבל אני חושב שהנושא הזה חשוב, אז אולי בשבוע הבא נמשיך לדבר על העניין הזה, למרות שיש שם את פרשת ראה ואת העניינים של פרשת ראה, אבל צריך לגמור את העניין הזה, כי זה נושא מאוד חשוב. אני אוסיף אולי לפני שאנחנו נפרדים היום עוד קטע אחד, לפני שנבהר את הברכה השלישית, כדי לסגור את עניין הברכה השנייה, ואנחנו באמצע, אז נזכור את זה. הרמב״ם, בהלכות ברכות, בפרק ב' הלכה ג', אומר כך, על הברכה השנייה, ברכת הארץ, ברכת על הארץ ועל המזון, צריך לומר הודעה בתחילתה ובסופה. נודה לך, נכון? אנחנו מתחילים את המילים, המילה הראשונה שם זה נודה לך השם אלוקנו, על הארץ הטובה וכו'. ברכת הארץ צריך לומר הודעה בתחילתה ובסופה, וחותם בה, על הארץ ועל המזון. עכשיו, יש כל מיני מילים שם שנמצאים בתוך התקנה של הברכה, שאם הוא דילג המברך על מילה אחת, לא יצא ידי חובה. איזה מילים הן קריטיות שם? הרי יש נוסחאות שונות של ברכת המזון, כן? אבל המילים האלה אמורות להופיע בכל הנוסחאות. נראה לשונו של הרמב״ם. וכל שלא אמר, ואגב, הרמב״ם מצטט את הגמרא, זה לא דברים שחלילה הוא ממציא, אלא דברים שהוא מסכם אותם להלכה מתוך הדיון בתלמוד. וכל שלא אמר ארץ חמדה טובה ורחבה בברכת הארץ, לא יצא ידי חובתו. צריך להזכיר את שלושת המילים האלה. ארץ חמדה טובה ורחבה. וצריך להזכיר בה ברית ותורה. נכון? הוזכר המילים האלה, ברית ותורה. מה זה ברית ותורה? ולהקדים ברית לתורה. שהברית הזאת שאומרים בברכת הארץ היא ברית המילה. הברית הזאת זה ברית המילה. אם נזכור, בספר בראשית, פרשת לך לך, כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו את הארץ, אז הוא אומר לו, אני אתן לך את הארץ הזאת לך ולזרעך אחריך, ואתה את בריתי תשמור, עמו לכם כל זכר. כלומר, הארץ ניתנה בזכות ברית המילה. לכן צריך להזכיר את זה בברכת המזון, את הברית. וכמובן, את התורה. ברית ותורה. ומקדימים את הברית לתורה, שהברית הזאת שאומרים בברכת הארץ היא ברית המילה, שנחרטו עליה 13 בריתות. והתורה כולה נחרטו עליה 3 בריתות. המילה ברית ביחס לתורה עצמה מופיע בתורה 3 פעמים, שנאמר אלה דברי הברית מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב, ובפרשת אתם ניצבים לעוברך בברית. אז בקשר לתורה מוזכרים 3 פעמים, מוזכר הביטוי ברית 3 פעמים, בקשר לברית המילה זה מוזכר 13 פעמים. ולכן צריך להזכיר גם את זה וגם את זה, ושוב, זה מוסיף לנו כל מיני דברים שאנחנו צריכים לנסות להבין מה הקשר בין כל הדבר הזה לברכת המזון. ברכת המזון קשורה לארץ, אז כבר קצת איכשהו הסברנו שכל השפע אל הבריאה מגיע דרך הארץ. עכשיו, הארץ הזאת ניתנה לאברהם בזכות ברית המילה, וניתנה לזרעו של אברהם, שבצירוף הברית שהם חתמו עם הקדוש ברוך הוא בסיני, עם הברית של אברהם, שזה ברית המילה. ולכן המושגים האלה צריכים להופיע בתוך הברכה השנייה של ברכת המזון. עוד נקודה אחת, לפני שאנחנו נפרדים היום, זה קטע מאוד מעניין שקשור לתפקיד של האדם בעולם. אמרנו שכשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בעולם, הוא ברא אותו בתור פרטנר, בתור שותף. אני הוצאתי את הבריאה ממצב של אי-קיום למצב של קיום, אתה תנהל אותה, וירדו בדגת הים. שימו לב לדבר מעניין שמופיע במדרש על הפסוק בבריאת העולם. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, האדם הראשון נברא ביום השישי של הבריאה. ביום השלישי של הבריאה כתוב, יקבעו המים מתחת השמיים במקום אחד ותראה היבשה, ואחרי זה כתוב, תוצא הארץ, דשא, עשב, מצמיח, זרע וכו', נכון? עברו עוד יומיים וחצי, 3 ימים, עד שהאדם הראשון נברא.
על פרק הזמן הזה, שמאז שיצאו הצמחים, תוצאי הארץ, דשא, עד הבריאה של אדם הראשון, ביום השישי, כתוב בהמשך, בספר בראשית פרק ד' פסוק ה', את הפסוק הבא. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח. למה? כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. מתי לא היה אדם לעבוד את האדמה? בפרק הזמן שמאז היום השלישי שבו נאמר תצ'י הארץ, עד היום השישי. אז בפרק הזמן הזה לא ירד גשם. לא ירד גשם מעולם. עוד פעם, לשון הפסוק. וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה. אז השאלה המתבקשת היא, מה זה התוספת ואדם אין לעבוד את האדמה? הרי גם אם היה אדם ולא היה גשם, אז הוא לא יכול לעבוד את האדמה, אין גשם. אומר המדרש, רש"י מביא אותו שם במקום, זה שוב דבר מאוד יסודי. כי לא המטיר. למה שיח השדה לא צמח? כי לא המטיר. לא המטיר השם אלוקים על הארץ. ולמה לא המטיר? ומה טעם לא המטיר? לפי שאדם אין לעבוד את האדמה, ואין מכיר בטובתן של גשמים. וכשבא אדם וידע שהם צורך העולם, התפלל עליהם וירדו. ואז צמחו האילונות והדשאים. מה כתוב כאן? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ברמה הפוטנציאלית, כאשר הוא מציאות שלא יכולה להתקיים בלי השלמה. בשביל להשלים את הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כזה שהוא יהיה השותף שלו בהשלמה. מה היה הדבר הראשון שהאדם הראשון זיהה כשהוא נברא? שיש פה פוטנציאל, אבל הוא לא יוצא לפועל. מה חסר? חסר פה את הגשם, את השפע, שיקיים את הפוטנציאל של הבריאה. ואז הוא זיהה שזה התפקיד שלו. התפקיד שלו זה לבקש את השפע. כלומר, שוב, זה לא דבר פשוט. האדם בעצמו הוא חלק מהפריטים, מהאלמנטים שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאה. אבל הייחודיות של האדם זה שהוא היצור היחיד האינטליגנטי בבריאה, שמסוגל להבין ולשאול את עצמו מי אני ומה משמעותה של המציאות. וכשהוא מזהה את המציאות הוא מבין שחסר פה משהו. ואז הוא בא לבורא שברא אותו כנציגה של הבריאה כולה, והוא אומר, הבריאה חסרה, אנחנו זקוקים לשפע. זה התפילה על הגשמים. התפילה על הגשמים זה שהאדם מזהה שהקדוש ברוך הוא השאיר לו את התפקיד הזה להשלים את המציאות על ידי הפנייה לבעל השפע לתת את השפע. ובזה הוא שותף לקדוש ברוך הוא. וזה משמעות עניין התפילה. העולם היה חסר את האדם, מכיוון שהיה אדם עין, לכן לא המטיר. כי הוא לא המטיר כי הוא ציפה, הוא חיכה, שהבריאה תבקש ממנו את השלמתה. והבריאה לא יכולה, שהרי האלמנטים בבריאה הם חסרי בינה, הם חסרי אינטליגנציה. כשנברא האדם, ולשון המדרש, ואדם אין לעבוד את האדמה ואין מכיר, כלומר מבין כל הפריטים שיש לנו בבריאה אין מישהו שמסוגל להכיר בטובתן של גשמים. וכשבא אדם וידע שהם צורך העולם, אז הוא ביקש אותם, התפלל עליהם, ואז הם ירדו וצמחו האילונות והדשאים. זאת אומרת, הברכה או התפילה, בקשת השפע, מה הברכות שאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא? בתפילת 18. אתה חונן לאדם דעת. אז אנחנו מבקשים דעת, ומבקשים בריאות, רפואה, ומבקשים פרנסה. הבקשה הזאת, הברכה הזאת, היא בעצם בשבילנו. היא לא בשבילו. הקדוש ברוך הוא מרומה מעל כל ברכה ותהילה. לא צריך לברך אותו. בעצם, וזה מסביר טיפה את העניין של הברכה, גם ברכת המזון וגם כל ברכה, זה לא תודה השם. כי הוא לא צריך את התודה שלנו. זה לא בשבילו, זה בשבילנו. אנחנו אמורים לזהות שאנחנו חסרים וחסרי ישע בלעדיו, וכשאנחנו מבקשים ממנו, זה משמעות עניין הברכה. איך זה בא לידי ביטוי במילה ברכה? זה נושא בפני עצמו שעוד נדבר עליו בהמשך. בכל מקרה, זה אלה הדברים שראיתי לנכון לפחות לציין כאן בחלק הראשון הזה. עוד נמשיך את הדבר בעזרת השם בפעם הבאה.